שלום לכולם, קוראים לי גריידי עמית ואני ממונה חוק המכר במשרד הבינוי והשיכון. הצלחתם להגשים חלום ורכשתם דירה חדשה בפרויקט שטרם אוכלס. אז קודם כל, הרשו לי לברך אתכם, מזל טוב. בקרוב כשהנכס יירשם על שמכם, תהיו סוף סוף הבעלים של דירת מגורים בישראל. אך לפני שזה קורה, יש כמה דברים שחשוב שתכירו כדי שתדעו להגן טוב יותר על הזכויות שלכם במהלך העסקה ולאחריה. חוקי המכר בישראל מגנים על רוכשי דירות חדשות לכל אורך הדרך, החל מהחתימה על חוזה המכר, דרך פיקוח על שלבי התשלום, ולאחר מכן על קבלת הדירה ועד לרישום הנכס על שמכם. אבל כדי שתדעו איך להיעזר בכך להגנתכם, אתם חייבים להכיר את הזכויות שלכם כרוכשי דירות, להיות עם האצבע על הדופק לכל אורך הדרך. כשאתם קונים דירה על הנייר או בפרויקט שטרם הושלמה בנייתו אתם עדיין לא יודעים בדיוק מה תקבלו. לצורך כך הנה כמה דברים שחשוב שתכירו. הנושא הראשון הוא הגנה על כספי רוכש דירה. חוק המכר מגן על הכספים שאותם שילמתם ליזם בשלבי העסקה השונים. הדרך הנפוצה ביותר לביצוע תשלומים בגין דירה חדשה היא באמצעות פנקס שוברים ייעודי לנושא שמספק לרוכשים, כלומר לכם, ערבות בנקאית בגין כל שקל ששילמתם עבור הדירה. אם מסיבה מסוימת היזם לא ישלים את הבנייה הכסף שלכם לא ירד לטמיון והוא יהיה מובטח. שימו לב, לאחר ביצוע התשלום האחרון וקבלת הדירה, היזם רושם על שמכם הערת אזהרה בלשכת רישום המקרקעין, ידועה גם בשם טאבו. רק לאחר רישום הערת האזהרה, יכול הבנק המלווה את הפרויקט לבטל את ערבויות חוק המכר שניתנו לכם. בשלב הזה הערת האזהרה תהפוך בעצמה לבטוחה עבור הכספים ששילמתם. הנושא השני שנדבר עליו הוא השלמת הבנייה. חיכיתם המון זמן כדי להגיע אל הרגע הזה. מאז שישבתם בפעם הראשונה במשרדי היזם וחתמתם על חוזה המכר. והנה, בשעה טובה, אתם מקבלים טלפון מהיזם שאומר לכם שהדירה מוכנה והוא רוצה למסור לכם אותה. הרצון הטבעי של כולנו הוא להזמין את המובילים כבר מיד למחרת. ובכל זאת, שימו לב, חוק המכר קובע כי על מנת לאכלס פרויקט בנייה בישראל, היזם נדרש להחזיק באישור מהנדס בדבר השלמת הבנייה של הדירה בהתאם למפרט שנחתם איתכם הרוכשים. היזם קרא לכם לקבל את הדירה, מצוין. הדבר הראשון שעליכם לעשות זה לוודא שהוא מחזיק באישור מהנדס לאכלוס הדירה. המציא לכם את האישור, מצוין, אפשר להתקדם הלאה לקראת קבלת הדירה. הנושא השלישי הוא איחור במסירת דירות. כאשר חתמתם על חוזה מול היזם, נקבע בחוזה גם תאריך המסירה של הדירה. התאריך מתקרב ואתם מחכים להודעה של היזם להיערך לקבלת הדירה. אבל במקרים רבים הפרויקט יתעכב והדירה תימסר לכם באיחור, זה קורה. אם כך קרה, שימו לב, אתם זכאים לפ... לקבל פיצוי אשר נקבע בחוק המכר, במיוחד לסיטואציה הזו של איחור במסירת הדירה. לפי החוק, היזם יכול למסור את הדירה באיחור של עד 60 ימים מהמועד אשר נקבע בחוזה המכר שבין הצדדים. כל עוד כך קרה, לא תהיו זכאים לפיצוי בגין האיחור. אבל החל מהיום ה-61 לאיחור, אתם זכאים לפיצויים רטרואקטיביים החל מיום המסירה כפי שנקבע בחוזה המכר ביניכם, כלומר גם על החודשיים הראשונים לאיחור ועד המסירה בפועל. הפיצוי בנוי כך שבשמונה החודשים הראשונים לאיחור, היזם נדרש לשלם לכם פיצוי בשווי של 150% משווי שכירות של דירה דומה באזור. לאחר מכן, הפיצוי קטן במעט, הפיצוי נדרש להיות משולם כל חודש בחודשו. שימו לב שלא ניתן להתנות פיצוי זה בחוזה המכר, כלומר לא ניתן לקבוע פיצוי מופחת או לשנות את הזמנים הקבועים בחוק, אלא אם הדבר נעשה לטובת רוכש הדירה. כך לדוגמה ניתן לקבוע פיצוי של 200% משווי הדירה באזור, כל עוד הדבר נעשה לטובת הרוכש זה בסדר. זה המקום לציין כי חוק המכר גם מאפשר ליזם שלא לשלם פיצוי בגין איחור במסירת הדירה. אם הוכיח שהאיחור קרה בשל אירועים אשר אינם בשליטתו. בכל מקרה, מומלץ להתייעץ עם עורך דין על מנת לוודא כי כך אכן הדבר. אני מפנה אתכם לקרוא את סעיף 5א לחוק המכר, סעיף שמוקדש כולו לעניין הזה בדיוק. הנושא הרביעי, התאמה למפרט חוק המכר. אחת מהחובות המוטלות על היזם היא להעמיד לרוכשים דירה המתוארת במפרט עליו חתמו הצדדים. כפי שהוזכר קודם, בסיס מפרט הדירה קבוע בחוק המכר והוא חלק מחוזה המכר עליו חתומים הצדדים. המפרט מתאר את הבניין בו נרכשה הדירה, כמו איך הדירה תיראה ומה היא כוללת. כך לדוגמה, המפרט כולל התייחסות לגודל הדירה, תיאור הבניין, רשימת החדרים ורמת הגימורים בדירה, מתקני חשמל ועוד. החוק קובע מפורשות כי המוכר מחויב לספק לכם הרוכשים בדיוק את המפרט עליו סוכם. לכן עליכם לבדוק, באמצעות אנשי מקצוע, כי היזם עומד בחוק בעניין זה. חלק מהפגמים יכולים להיות נסתרים מהעין, אבל כדאי לבדוק היטב. למשל, חשוב לבצע מדידה של שטח הדירה ולהשוות לשטח המופיע במפרט. שימו לב שמותר ליזם לסטות עד 2% מהשטח אשר מופיע במפרט, אך לא מעבר לכך. במקרה שמגלים כי השטח של הדירה קטן יותר ממה שנקבע בחוזה, זהו ליקוי שמצדיק הענקת פיצוי. כמו כן, יש לפעול בקשר לליקויים שהתגלו ברכוש המשותף. הדרך הטובה ביותר לעשות זאת היא באמצעות ועד הבית. חוק המכר קובע שעליכם לתת ליזם הזדמנות נאותה לתקן ליקויים ואי התאמות שיתגלו. ושימו לב שאם לא התרעתם בפני היזם אודות הליקויים, הדבר יכול לעמוד נגדכם. בכל מקרה מומלץ לקחת מהנדס אשר מבצע את הבדיקה עבורכם, שכן נדרש ידע מקצועי על מנת לבדוק התאמות אלו. כפי שראינו בהרצאות הקודמות, העסקה מסתיימת רק לאחר רישום הנכס על שמכם בלשכת רישום המקרקעין. אתה בוא. בהתאם לחוק המכר, היזם חייב לפעול על מנת לרשום את הזכויות שלכם כבעלים. שלא תגידו שהדברים לא נאמרו. התהליך הזה ייקח קצת זמן. כמה זמן? לפעמים אפילו שנים. אבל שימו לב לעניין ובמידת הצורך. אם הרישום מתעכב באופן שאינו סביר, פעלו מול היזם להבטיח שהנכס עובר לבעלותכם בטאבו. נושא חמישי, שנות בדק. כולם שמעו על המושג הזה שנות בדק. אבל מה הוא בעצם אומר? חוק המכר קובע כי היזם אחראי כלפיכם הרוכשים על מגוון רחב של ליקויים שיכולים להתגלות בדירה וברכוש המשותף במהלך השנים. כך לדוגמה, במשך שנתיים הוא אחראי לכל מקרה של ליקויים שהתגלו בריצוף, במשך ארבע שנים הוא אחראי לכל מקרה של ליקויים שהתגלו בצנרת וכך הלאה. מטרת החוק לעניין זה היא להעניק לכם הגנה מפני ליקויים שמתגלים רק לאחר זמן של שימוש בדירה ושאינם ניכרים לעין במבט ראשון. אני ממליץ לקרוא טוב את התוספת הקבועה בחוק המכר, על מנת להכיר טוב יותר את זכויותיכם בעניין זה. שימו לב, גם כאשר קניתם דירת יד שנייה, אבל היא עדיין בתוך תקופת הבדק, אתם נהנים עדיין מהגנב שבחוק. לכן אם גיליתם ליקוי בתוך תקופת הבדק, תמהרו ותדרשו במכתב רשמי לתקן זאת. לקראת סיום, אני רוצה לחזור לנקודת ההתחלה שממנה יצאנו למסע הזה, להכרת חוק המכר. קניית דירה חדשה היא לרוב תהליך ממושך, ולפעמים הציפייה היא כה ג עד שקשה לגבור על הפיתוי להיכנס אליה ולהתחיל פרק משמעותי וחדש בחיים. דווקא משום כך, אתם מוכרחים לשמור על ערנות ולהכיר את החוק, ובמידת הצורך להבטיח שההגנות שהוא מעניק לכם ינוצלו במלואן. בהצלחה לכולם.